ברוכים הבאים למכון הדימות. רגע לפני שאתם נכנסים לבדיקת ה-MRI, בואו נבין מהו בכלל MRI. בבדיקת MRI סורקים את האיברים הפנימיים שלנו ומוצגים לרופא ולרנטגנאי המבצע את הבדיקה על צג המחשב. בבדיקה אין שימוש בקרינה מייננת או רדיואקטיבית, אלא בתהודה מגנטית, ולכן היא בטוחה אפילו לילדים ולנשים בהיריון. ומה לגבי הצום? ישנם מספר סוגים של בדיקות MRI, והנחיות משתנות לפי סוג הבדיקה. את ההנחיות הרלוונטיות תקבלו בזמן גביית התור. אז עכשיו, כשאתם יודעים מה מחכה לכם, אפשר להתחיל. בחלק מן הבדיקות מזריקים חומר ניגוד, ולכן עליכם להביא בדיקות דם עדכניות מששת החודשים האחרונים. החומר אינו מכיל יוד ואינו רדיואקטיבי. אם בגופכם ישנן מתכות כמו קוצב לב, רסיסים וכל דבר חריג אחר, עליכם לציין זאת בשאלון המתכות שתקבלו בקבלה. לפני הבדיקה תתבקשו להחליף את בגדיכם לבגדי הטיפול ולהסיר את השעון, התכשיטים והחפצים בכיסים. בתחילת הבדיקה, הרנטגנאי יבקש ממכם לשכב על המיטה, וכדי לקבל תוצאות מדויקות חשוב לשכב ללא תזוזה. מכשיר ה-MRI משמיע קולות חזקים, אך אל דאגה, זהו חלק מההליך התקין של הבדיקה והיא אינה כואבת. משך הבדיקה אורך בממוצע חצי שעה. זה הזמן לחשוב על דברים שמחים. כמעט סיימנו. בתום הבדיקה, תתבקשו להמתין לדיסק המכיל את כל התמונות שלכם. הפענוח יגיע אליכם ישירות, ואיתם עליכם לגשת לרופא המטפל שלכם. זהו, הבדיקה הסתיימה. בכל שאלה ניתן תמיד לפנות אלינו, למכון הדימות. המרכז הרפואי שמיר.